בעוד רגע קט אגש לנמק את הצעת החוק, עליזה. אבל עוד קודם לכן יש לי כמה שאלות לא פשוטות. אני מבקש לשאול באמצעותכם את ראש הממשלה איך בדיוק תמונת רכבם הבוער של נועה וניר ברנס, זכרם לברכה, חברי קיבוץ אורטל, כיצד התמונה הזו מסתדרת עם הצהרות הרב של ראש הממשלה על הניצחון המוחלט. אני מבקש לשאול את חברי הממשלה איך הם חיים עם העובדה שבששת החודשים האחרונים מראשית השנה אין כל מתווה סיוע לעסקים של חברי קיבוץ אורטל, הקיבוץ של משפחת ברנס, וליתר תושבי הגולן והגליל שחיים תחת אש. אתם יודעים שלנועה ברנס, זכרה לברכה, היה עסק קטן של סדנאות שוקולד בשם גברת שוקולדה. שום מתווה סיוע לא הציעה הממשלה לנועה ברנס בחודשים האחרונים.